צהריים טובים, כאן צלם ים בשידור היומי, החמישי באוקטובר 2007, יום שישי, שעה 12 בצהריים, חוף גוטה. מזג האוויר להיום מעונן חלקית, עם ירידה קלה בטמפרטורות וטפטופים קלים בשעות הבוקר. למרות כל זאת, גובה פני הים נותר ללא שינוי, נמוך, עד חצי מטר, רוח מערבית כ-13 קשרים, וצפויה להשתנות לצפון מערבית לקראת הערב. תחזית לימים הקרובים, מחר ירידה קלה נוספת בטמפרטורות, ולקראת תחילת השבוע, יום ראשון ושני, עלייה בטמפרטורות. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, המשך יום נעים לכולם, ושבת שלום.